יש אנשים שנרגעים מול הים, יש אנשים שתופסים שלווה עם מוזיקה קלאסית, ויש אנשים שטנקים ועוד טנקים ועוד טנקים ודגלים מתנופפים ברוח עושים להם את השבת. בבקשה. במסגרת האירועים של יום העצמאות אנחנו סוקרים את אתר ההנצחה לחללי מערכות ישראל ולחללי השריון, וכרגע אנחנו בנקודת המשטרה של משטרת לטרון, שהיא אתר הנצחה לכל חללי השריון מ-1948 ועד היום. השם לטרון הוא שם של שיבוש שאומצה על ידי ערבים למצודה צלבנית שהייתה קיימת עד ימינו. פה אנחנו רואים את אחד מנושאי גיסות הראשונים שהיה לצהל, ששימש שני אנשים וכלי ירייה שנמצא עד מבצע קדש בשירות. כאן הגענו לאנדרטה עצמה, וזה השרמן. לאחר מכן פותח הסופר שרמן, ששימש אותנו במבצע קדש. זה הסופר שרמן. פה אנחנו רואים את הדגם של הזחלם האמריקאי, שהוא נמצא בצהל עד היום, שימו לב לשנת הייצור שלו. פה אנחנו רואים את דגם הטנק MX-13 ששימש עד מלחמת התשה בצהל. הגענו לדור חדש של טנקים שנכנס אחרי מלחמת ששת הימים ואילך, ועד היום משמשים אותנו בצהל. זהו טנק הפיתון. זה טנק הצנטוריון שהובא מאנגליה בהתחלה כמנוע בנזין, לאחר מכן הוסב למנוע סולר, עד היום דגמים שלו בזה או אחר נמצאים בשירות בצהל. זהו טנק יהודי לפיצוץ מוקשים שפותח בצהל. פה אנחנו הגענו לטנק גישור מסוג בטון, ויש גם טנק גישור מסוג רוסי שנכנס יותר מאוחר לשירות בצהל. פה הגענו לנשק השלל שמספר כלים מהם נלקחו זה בשלג. זהו טנק פאנצ'ר אשר נלקח שלל במלחמת ששת הימים ושימש כטנק מערכה בתל הזזיאת והמוצבים שחלשו על החולה. בצד ימין אנחנו רואים את ה-T-34, הוא היה טנק מערכה מספר 1 במלחמת העולם השנייה. פה אנחנו רואים טנקי שלל נוספים ירדני ועיראקי, כאשר הירדני הוא טנק שעטנז, כנראה שהורכב משרמן ו-MX. פה אנחנו רואים ברקע את הכנסייה, ונעבור לטנקים נוספים שנלקחו שלל במלחמת ששת הימים ובמלחמת יום כיפור. זה ה-T-55, T-54, טנקי שלל סורים ומצריים. פה הגענו לטנק המערכה מספר 1 של צבאות ערב עד היום, והוא טנק T-72, אשר נמצא גם בחבר העמים כטנק מערכה מספר 1. הטנק הזה הוא בעל קוטר תותח מיוחד. פה אנחנו רואים את שני טנקי המערכה ששימשו אותנו מששת הימים, מלחמת יום כיפור, מבצע שלג, ועד היום נמצאים בשירות. עכשיו אנחנו עוברים לטנק מערכה מספר 1 בישראל, והוא פותח כולו בישראל. להבדיל מהטנקים האחרים, הוא גם נושא גייסות בחלק האחורי שלו. באתר נמצא לוח הזיכרון לאותם חללי השריון אשר הגנו ונפלו במערכות ישראל.